אנחנו באודישן, אנחנו בתרגיל פס קול, וידאו קליפ, 60 שניות. ומה המטרה שלנו קודם כל? ארוך פס קול מוזיקלי לסרט קצר, עם אנשים והתרחשויות שונות, והגש כקליפ של דקה. זה באופן כללי, זאת המשימה. מה אנחנו נעשה פה? קודם כל, אנחנו לא נהיה הצלמים, אנחנו ניקח קליפ מוכן. ונכין לו את פס הקול. קח וידאו קליפ שצילמת בשיעורי וידאו או הורד קליפ מאתר יוטיוב בו יש דמות או יותר והתרחשות סביבתית, התרחשות בסביבה, כן? כלומר כל אחד יוריד איזשהו קליפ, אבל קליפ שהוא לא סטטי, אלא לא סתם מישהו שרואים נופל, אלא שרואים ממש איזשהו משהו שמתרחש בסביבה. זה יכול להיות המון המון דברים, אבל תכף אנחנו קצת נארגן את זה יותר מסודר. הכנס לתוכנת אדובי אודישן את הקליפ כמובן, ומחק את פס הקול המקורי. מוחקים, אין פס קול, אנחנו יוצרים את פס הקול בעצמנו. אוקיי? צפה בסרט כולו, לצפות בסרט בלי פסקול, ולסמן בעזרת מרקרים, M במקלדת, קטע נבחר לאורך של 1 דקה. כן, אם הורדתם קליפ של כמה דקות, או איזה סרטון שמסביר על משהו, או מראה משהו, אתם בוחרים את הדקה שאתם רוצים להראות, ועליה לעשות את המוזיקה ואת הסאונד. ואתם מסמנים אותה בעזרת מרקרים. אוסף מוזיקה, לכל אורך הקליפ, בהתאם לקצב הקליפ ורוח האווירה שבה תמונות. כלומר, אתם מסתכלים בתמונות ואתם מבינים מהתמונה את הקצב של הקליפ, כלומר, האם הקצב הוא מהיר, לפי מה אנחנו יודעים אם הקצב הוא מהיר או איטי, שאנחנו רואים סרט בלי מוזיקה, בלי סאונד. נכון, המעברים בין ה... שוטים השונים, האם השוטים מתחלפים כל שתי שניות, כל רבע שנייה, או כל דקה, או כל חצי דקה? האם הדמויות שבסרט רצות מהר, נעות מהר, האם יש שם מכוניות שנוסעות מהר, או האם אנחנו בטיול בטבע לאט לאט והכל מאוד לאט, הדמויות זזות לאט, הציפורים לא רואים שום דבר שזז מהר, וזה כמובן משפיע על הקצב של המוזיקה. אז בהתאם לרוח של בקליפ, בהתאם לקצב של ההתרחשויות בקליפ, אנחנו קובעים את הקצב של המוזיקה. כן? אנחנו בסעיף 5, עבור על הקליפ, סמן מקומות בהם היית רוצה להכניס קולות שונים, בהתאם לתמונות ולהתרחשויות שבסרט. פה הייתי אומר גם לסמן סצנות. מישהו יודע מה ההגדרה של סצנה בסרט? טוב, אז מי שלא יודע מה זה סצנה, סצנה זה התרחשות במקום מסוים ובזמן מסוים. אוקיי? אם אני מצלם על שפת הים ביום מסוים, מצלם באותו מקום הרבה הרבה שוטים, אבל אני עדיין באותו מקום על שפת הים באותו זמן, אז זה סצנה מסוימת, סצנה על שפת הים. ואם לאחר מכן אני נוסע למקום אחר, ללוקיישן אחר, ואני מצלם שם הרבה הרבה, שוב פעם, אבל באותו זמן, ובמיקום אחר, אז זה סצנה אחרת. אני חוזר למה שאני מבקש שתעשו. אנחנו מסתכלים בסרט, בקליפ, ואנחנו אומרים, אוקיי, עכשיו זה סצנה מספר אחת, אנחנו רואים התרחשויות, נגיד בעיר מסוימת, במקום מסוים, ופתאום אנחנו עוברים משם לטיסה במטוס. אז אנחנו אומרים, אוקיי, התחלפה הסצנה. אנחנו עכשיו בתוך מטוס ואנחנו טסים לאנשהו. ולאחר מכן הגענו למקום שלישי, זה סצנה נוספת. תסמנו את המקומות האלה. למה לסמן עם מרקרים? כי כל סצנה יש לה אווירה אחרת, יש לה אמביאנס אחר, יש לה קולות אחרים, ולכן אנחנו מתייחסים אליה מבחינת סאונד בהתאם. האם זה ברור?
ברור או לא? כן. אוקיי, אנחנו ממשיכים. לאחר שאנחנו סימנו את הסצנות והבנו על מה הסרט, אנחנו מכניסים אפקטים שונים, לפחות שלוש. מה זה אפקטים? אם רואים מטוס, מכניסים את הקול של המטוס, רואים אדם רץ, אני רוצה לשמוע את הרגליים שלו רצות, רואים, אני לא יודע מה, אנשים מדברים, אז צריך לשמוע את האנשים שמדברים, וכן הלאה. כולל קריינות והסבר שלך. מה זה הקריינות? אתם בעצם עושים מין שידור שאתם בעצם מקריינים ומסבירים על מה הסרט, את מה אנחנו רואים. זה יכול להיות כל דבר, הסרט יכול להיות בכל נושא, ואתם לא צריכים להגיד הרבה, אתם לא צריכים לדבר כל הזמן, אבל אתם יכולים להגיד בהתחלה, אנחנו נראה סרט על מסע שלי בערי האלפים. ועכשיו נשמע כמה פרטים על ההרים המיוחדים. או אם אתם רוצים להסביר על איזשהו אירוע מסוים, אז אתם מסבירים, מספרים כמה מילים על האירוע, על המקום, על האנשים, על האווירה, וכן הלאה. אז יש לכם גם קריינות שלכם שצריכה להיות בתוך הסרט. אוקיי? פזר אותן במרחב הפנורמי, כלומר את האפקטים השונים אתם מפזרים במרחב הפנורמי, שלא ישמעו את כולם מאותו מקום, אם רואים מכוניות, או אם רואים אנשים, או אם רואים, אני לא יודע מה, ציפורים, אז אתם מפזרים אותם במרחב הפנורמי. ימין, שמאל ומרכז. אוסף קולות של אמביאנס בהתאם לסביבה, לפי הנראה בקליפ. אם אתם בעיר, אם אתם בכפר, אם אתם בים, אם אתם בכל מקום, כמו שאמרנו, יש אמביאנס, ואנחנו רוצים להתייחס אליו. אז אם אנחנו, אז לפחות שלושה קולות של אמביאנס, זה יכול להיות ציפורים, זה יכול להיות מכוניות, זה יכול להיות אנשים, זה יכול להיות קולות של רוח, גשם, לפי מה שרואים בקליפ כמובן, נכון? אל תשכחו שבכל מקום שאתם נמצאים, בכל מקום שאתם נמצאים יש אמביאנס. תסתכלו על המקום ותחשבו איזה קולות יכולות להיות במקום שאתם נמצאים, שאתם רואים בצילום. אוקיי? ואחרי שגמרתם את כל העבודה הזאת, אני מזכיר עוד פעם, יש לכם קולות ואפקטים שונים. אפקטים זה לא אמביאנס. אוקיי? אפקטים, אם רואים מכונית עוברת, זה אפקט של מכונית עוברת. רואים ברק, רם, שומעים רם, זה אפקט של רם. אוקיי? רואים בן אדם שאומר משהו, זה קולות, זה לא אמביאנס. אמביאנס זה מה שנמצא בכל המקום שבו אתם מצלמים. כן? בכל מקום שאתם מצלמים יש אמביאנס. תחשבו על זה, תנסו לדמיין את זה ולהכניס את הקולות. אז אמרנו אמביאנס, קולות אפקטים, וכמובן קריינות שלכם, הסבר מה אנחנו רואים ואיפה אנחנו נמצאים. כן? בכל מקום. חוץ מי, וכמובן מוזיקה, אמרנו, כי אנחנו בקליפ, אנחנו רוצים לשמוע מוזיקה ברקע, שמלווה אותנו לאורך כל 60 השניות של ההתרחשות. לאחר מכן, אנחנו בסיום, אז אנחנו עושים בלנס, אוקיי? ארוך בלנס, כלומר איזון בין כל העוצמות בצורה שווה, לעבור ולשמוע את כל את כל הקליפ, האם הוא בעוצמה הנכונה, אם אין קטעים חזקים מדי, חלשים מדי, אם שומעים ברור את המוזיקה, אם שומעים ברור את האפקטים, אם שומעים אתכם ברור כשאתם מדברים, לעשות איזון בין הקולות ולבדוק שאתם לא עוברים 0 dB בשום שלב, גם בקולות עצמם, בסאונדים עצמם, וגם במיקסר, בווליום הראשי של כל כל העבודה של הסאונד, כן? בלבל הראשי של הסאונד. אחרי שבדקתם הכל ועשיתם בדיקה של בלנס, בסיום התרגיל אתם מקליטים בקול שלכם, כאן התלמיד, כל אחד מקריא את השם שלו, מגיש תרגיל, וידאו קליפ 60 שניות, להתראות. שאלות עדנה?
לא, הקריינות, לא הבנתי אותה בדיוק. הקריינות, אתה בעצם מסביר על מה אנחנו רואים בסרט. הקריינות שלכם זה בעצם אתם השדרים שמסבירים על מה הסרט מדבר ומה הוא מסביר. אם יש תחרות מכוניות, אז אתה מסביר, אנחנו נמצאים בתחרות מכוניות בעיר הזאת והזאת, ואנחנו רואים מכוניות ברמה כזאת וכזאת, ואנחנו, אתה מסביר מה אנחנו רואים. אם יש חתונה, אז אתה מסביר מה החתונה, אנחנו רואים חתונה מהתקופה הזאת והזאת של זה וזה. אתה הקריין שמסביר על מה הסרט מדבר, לא צריך לעשות קריינות, מספיק קריינות של 10 שניות, 10 שניות שאתה מסביר על מה הנושא, מה אנחנו רואים, באיזה מקום אנחנו נמצאים. זה חלק מהקולות שצריכים להיות בתוך פס הקול, הקריינות שלכם. ברור או לא? הבנתי. אוקיי. זה לא משנה באיזה חלק זה של הסרטון, נכון? זה מה אני בוחר. נכון, אתם יכולים לבחור שזה יהיה באמצע, בסוף, בהתחלה, איפה שנוח לכם להכניס את הקריינות. אפשר בהתחלה לראות את הסרט ולשמוע את האפקטים ואת הקולות, ובסוף אתה מסביר, ראינו סרט על החיים באוסטרליה ובעיר מלבורן ליד הים. אתה יכול להסביר מה שאתה רוצה אחר כך בסוף, לקראת הסוף גם, כן? אפשר בהתחלה להסביר, אפשר בסוף, איך שנוח לכם. אתם הקריינים, אתם מסבירים את הנושא. אתם, כן, כל אחד יבחר את הנושא שהוא רוצה ויביא את הסרט המעניין שהוא מצא באינטרנט או שהוא צילם בעצמו, אבל כל פס הכל, אמרנו, מוחקים אותו, אתם מכינים אותו בבית. רק שתראו שאפשר להכין בבית פס כל לסרט שאתם בוחרים, גם אם לא הייתם בסביבה הזאת, וגם אם לא צילמתם והקלטתם את כל הקולות ואת כל הסאונדים. אוקיי? זה התרגיל. ברור? סעיף 10, שמור ועבר קובץ האודיו שיצרת לתוכנת אדובי פרמייר לעריכת הקליפ שהורדת, יצא כקובץ MP4 ועבר לתקחה האישי ב-FTP, כדי שאני אוכל בשבוע הבא לקחת ולתת לכם ציון עליו. אוקיי? הערות, את הקולות השונים תמצא בתיקיית האפקטים. מוזיקה אפשר להוריד מהרשת, לא שיר, לא לקחת שיר, מישהו כבר פעם שם לי באחד העבודות שיר. שיר, אנחנו לא מדברים על שיר, אנחנו לא עושים וידאו קליפ לשיר. אנחנו עושים וידאו קליפ לסרט, קליפ מוזיקלי, עם מוזיקה, אבל שהוא לא שיר. שיר זה סיפור אחר. אפשר גם לעשות פעם אחת קליפ על שיר, אז זה כבר סיפור אחר. כן, כן, אודישן, תכף תראו. תכף תראו שאודישן מקבל וידאו, מציג וידאו, אבל כמובן שהכוח החזק של אודישן זה לא התמונה ולא עריכת התמונה, אנחנו לא יכולים לערוך תמונות באודישן, זה לא פרמייר, אבל אנחנו יכולים לעשות סאונד מצוין בעריכה של אודישן, וזה הכוח של האודישן, לעבוד על סאונד. אבל כן, תכף תראו שאני מכניס סרט, והוא ניתן לצפייה ולבדיקה ולראות את הסצנות ולסימון וכל הדברים האלה כדי לערוך את הסאונד. ובשבוע הבא, למי שלא היה ולא שמע, השבוע הבא זה יהיה שיעור עם שתי מטרות. מטרה אחת, ללמד אתכם עוד משהו קטן ותרגיל קטן שאתם צריכים להגיש, שקשור בלנקות פס קול מרעשים, מסאונד מפריע, מרעשים. והנושא השני שנעסוק בו זה בעצם נעשה חזרה קצרה לפני המבחן, איך לעבוד נכון ולעשות את המבחן כמו שצריך, שכמובן, כפי שאתם יודעים, הוא יהיה בנושא של עריכת פס קול מולטימדיה לפי תסריט. רואים את אודישן? מסך ראשי? כן. או, יופי. אז כמובן שאני הולך למולטיטרק, ואני פותח מסך מולטיטרק, בוא נרשום, שם הנושא זה קליפ, או וידאו קליפ.
תרגיל וידאו קליפ. אוקיי, שימו לב, אנחנו נמצאים בפורמט של 44.1 קילו הרץ 16 ביט סטריאו. אוקיי, אוקיי, לחצתי אוקיי, קיבלתי את הערוצים שאני צריך להתחלת העבודה. עכשיו אנחנו הולכים לפי הסעיפים של התרגיל. הסעיף הראשון, קודם כל לבחור סרט. עכשיו אני הורדתי כבר סרט, הכנתי סרט MP3, שימו לב, אני גורר אותו לחלון העריכה ועוזב אותו. אתם רואים כתוב טיול בבוואריה, גרמניה. בוואריה זה חבל ארץ דרומי, לא דרומי, מזרחי, דרום מזרח בגרמניה, מאוד יפה. ואתם רואים שיש פה, אתם רואים פה מצד שמאל את הסרט, בחלון השמאלי למטה מופיע הסרט, כתוב חלון וידאו, והבס העליון של לוח העריכה שלי מופיע בעצם הסרט. לא רואים אותו, אבל אתם יכולים לצפות בפינה השמאלית, כאשר מתחתיו בערוץ אחד יש לי את פס הקול המקורי של הסרט. וכפי שאמרתי, אני שם מחבר עליו, אני מוחק אותו, delete. לא מעניין אותי, אני רוצה לראות את הסרט בלי מוזיקה, אני רוצה לדמיין את המוזיקה שאני רוצה להכניס, ואני רוצה לערוך את כל האפקטים והסאונדים לפי התמונה. אוקיי? אז בואו נצפה רגע בסרט, אתם תסתכלו בצד שמאל בחלון השמאלי. אוקיי, בואו נראה רגע את הסרט, תשימו לב לאווירה, תשימו לב לקצב של, של הקליפ, האם הקליפ הוא מהיר או איטי, האם המוזיקה היא נעימה או מוזיקה של תחרות, של איזשהו ריצה, של איזה משהו בעיר. אני רואה כרגע מקום כפרי בחוץ עם מכונית. בואו נראה את הסרט רגע אחת. לא כל הסרט, ונראה חלק ממנו. כן, רואים פה את הנופים. שימו לב, אנחנו בנופים של כפר, של כפר מחוץ לעיר, נופים מאוד יפים של בוואריה בגרמניה, אגם, מכונית נוסעת, כן, בירה, טיול בהרים, טיול בנהר. אנחנו במין פתיח כזה של קצת כל מיני נופים בבוואריה בגרמניה, רק כדי לתת לנו מושג על מה הסרט. אני כבר עברתי על הסרט, אני כבר קצת יודע על מה הסרט מדבר ומה אני רוצה לקחת מהסרט הזה. אני כמובן לוקח רק דקה אחת בתוך רצף התמונות האלה, אני לא רוצה את כל הדברים האלה, אני רוצה משהו מאוד מסוים. בוא נעשה זה רגע זום אאוט, נדמה לי שאני מתחיל בשתי דקות. תראו, אני עכשיו, אתם רואים על מה הסרט, כן? הסרט הוא סרט טיול בבוואריה, בגרמניה. זה, יש פה גם דיבורים, יש פה גם נופים מאוד יפים, אבל בוא נתחיל גם שתי דקות. אתם רואים, אני פה שתי דקות. עכשיו רואים פה את הבחורה הזאת הולכת. אני רוצה להתחיל מהבן אדם הזה שהולך, אני כבר ראיתי את הסרט, נגיד מפה בערך. ברגע שאני מסמן את הקטע הזה, אני רוצה לסמן את ההתחלה של הקטע הזה שאני רוצה, אני בשתי דקות ושתי דקות ושתי שניות, אתם רואים פה למטה, מצד שמאל, אני לוחץ M במקלדת, נכנס מרקר אחד. אני גם יכול, אני יכול גם לתת לו שם למרקר הזה, לחיצה אני מניע למרקר, ואני אומר לו rename marker, ואני יכול לכתוב תחילת הקליפ. כן, אם אני רוצה אני יכול לתת לו שם. אתם רואים, זה נכנס פה למעלה בפס של הטיים, טיימליין. עכשיו בוא נראה את הסרט מפה. רואים בן אדם הולך בטבע, מסביב המון יער וחורש, בן אדם הולך, מגיע פה לאיזשהו מקום, עובר גשר, אנחנו עדיין בטבע, אנחנו עדיין בלוקיישן הזה, והנה הוא רואה טירה יפה. פה יש הסברים קצת, אתם יכולים להכניס את ההסבר שלכם, מה שאתם רוצים אתם יכולים להגיד על הטירה הזאת, לספר סיפורים, זה בסדר, מה שאתם תכניסו זה יהיה. רואים פה נחל, עדיין רואים את הטבע, אנחנו בשתי דקות 40, כן, הלוקיישן פה לא משתנה, הטבע, היער, האנשים, הבן אדם שהולך ומסתכל בטירה. צועד בטירה, והגענו לשלוש דקות, הגענו להנה.
אפשר להגיד שאנחנו פה, עד שהגענו, הנה, עד להנה, זה אפשר להגיד שזה דקה, פלוס מינוס זה דקה. בואו נסמן גם פה מרקר, יש לי דקה אחת של טיול בטבע, זה אותו לוקיישן, זה אותו, אותה סצנה של טבע, של יער, של מים, של טירה. עכשיו, אם אני רוצה לסמן, לסמן מקומות לאפקטים מסוימים שהייתי רוצה להכניס, נוסף לאמביאנס כמובן של הטבע ושל היער, אז אני, בוא נעשה זום אין, אני אראה, אני רוצה לראות עוד פעם את, את הקליפ, ואני אסמן מקומות שחשובים לי מבחינת אפקטים. פה כמובן אין פה שום דבר שהייתי רוצה להכניס אפקטים, אבל אני חושב שברגע שרואים את הטירה הזאת, הייתי רוצה להכניס פה איזה אפקט, אז אני מכניס מרקר, אני יכול גם לכתוב עליו טירה, אבל אני לא צריך. אני רוצה להכניס פה איזה צליל מיוחד של סאונד של טירה הזאת. פה, כמובן שהיא מדברת, אני יכול לדבר ולהסביר מה היא אומרת בעברית. שוב פעם, רואים את הטירה. גם פה הייתי רוצה להכניס איזה אפקט של הטירה. מים. עכשיו, ברגע שאני רואה את המפל של המים, את, את, את הנחל למטה, אני רוצה להכניס גם אפקט של מים זורמים. שוב פעם, הטירה שלנו, ההסבר של, שאנחנו נכניס כאן, נספר איזשהו משהו, שוב פעם, האפקט של המים כאן נכנס. אז יש לנו כאן כמה אפקטים. הסצנה נגמרה, וסיימנו את הקליפ. כמובן, אנחנו עוד נקליט פה גם את השם שלנו בסוף. עד הנה, שזה התכנון שלי לפני הביצוע. יש למישהו שאלות בקשר לזה? הצלחתם לראות את התמונה של, של הוידאו? אגב, אפשר פה להגדיל את הוידאו בכל מיני צורות, כן? מי שרוצה להגדיל, יכול להגדיל קצת את המסך כאן, כן? יופי. אז בואו נראה מה אני בעצם רוצה להכניס. קודם כל אני רוצה להכניס מוזיקה, שקטה, נעימה, כי זה טיול בטבע, אין פה שום מרוץ ואין פה שום תחרות ואין פה שום דבר ש... או עיר גדולה, אני פה פשוט, פשוט משהו עדין ושקט, טיול בטבע. אז בואו נראה איפה יש לי את הסאונדים האלה כמובן. הפס, פס התמונה, פס הוידאו של התמונה, לא ניתן לעריכה בכלל באודישן. לא, לא לעריכה, כאילו לא לערוך את הוידאו עצמו, אלא פשוט כאילו נגיד לקצר אותו, לחתוך ממנו, לקחת חלקים. לא, הוא לא נותן, התוכנה הזאת לא נותנת לעשות שום, מה ש... לחתוך זה עריכה, לקצר זה עריכה. הוא לא נותן ליגוע בכלל בפס הוידאו. פס הוידאו כולו הוא חתיכה אחת שנכנסת בפנים, אי אפשר לערוך אותה. לא לחתוך, לא לקצר, כלום. אז בעצם איך אנחנו חותכים דקה מהסרטון בפרימייר קודם? לא, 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 אני מציע כזה דבר. אל תתחילו, אתם יכולים לערוך בפרימייר קודם ואז להעביר את, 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 את העבודה להנה. אבל בכל מקרה, כדי לסיים את כל העריכה, תצטרכו להחזיר את זה לפרימייר. אז אני אומר, אל תתעסקו בהתחלה בפרימייר, תכניסו את זה, כמו שאני מכניס ישר להנה, תערכו את פס הקול, אחרי שתייצאו את פס הקול בחזרה ותכניסו את הסרט לפרמייר, אתם יכולים לעשות את כל העריכה שאתם רוצים ולסיים את הקליפ. הבנתי, אז קודם כאילו באודישן. קודם באודישן. Okay. קחו את זה לאודישן, תסתכלו בכל הסרט. אתם לא צריכים לחתוך, פשוט תסמנו מאיפה אתם עובדים עד לאיפה, כמו שאני סימנתי במרקרים. תעבדו על הקטע הזה. עכשיו שימו לב, ברגע שאני מייצא את הקובץ של הסאונד אחרי כל העבודה שלי, יהיה לכם שקט בהתחלה, ויהיה לכם את פס את הסאונדים באמצע איפה ששמתם, ושקט בסוף, כן? יהיה קטע שקט שלא יהיה בו כלום בפס קול. זה בדיוק מה שאתם צריכים, כי כשאתם שמים את זה אחד מתחת לשני, את הוידאו ומתחת את הסאונד, זה יהיה בדיוק במקום הנכון, הסאונד יהיה עם השקט בהתחלה, והוא יתחיל בדיוק במקום שאתם רוצים בתמונה. כך שזה יסמן לכם בדיוק איפה להכניס את, את המוזיקה ואת כל האודיו שעשיתם. אתם תראו שזה יסתדר לכם אחד מתחת לשני בול. אל תדאגו. מה שאני רוצה להגיד ככה, אני לא אעשה את כל העבודה הזאת, זה ייקח לי הרבה זמן, אבל אני אתחיל לעשות את העבודה, אני רק אראה לכם איך אני עובד, לפחות חלק מהעבודה.
אז קודם כל אני הולך למדיה בראוז, פה מצד שמאל, כן, בחלון השמאלי באמצע, כדי להגיע לאפקטים השונים שאני, של הסאונדים שאני רוצה. בוא נראה עכשיו עוד פעם, מוזיקה. איך עכשיו? שומעים בסדר? כן, זה מעולה. אוקיי, זאת המוזיקה שלי, גורר אותה לפס, לפס הקול מדקה 2, איפה ששמתי את המרקר, תמיד תבוא הודעה אם אתם רוצים להתאים את הפורמט של ההקלטה, של הסאונד הזה, כי זה מוקלט בפורמט באיכות אחרת מאשר באדובי של 14-16 ביט וכן הלאה, אז אני אומר לו כן, yes, הנה יש לנו את פס הסאונד, ואני שם מחבר כבר והופך אותו ללופ, כדי שאני אוכל לגרור את החתיכה הזאת עד לשלוש דקות. זה כל הקטע של הסאונד, של המוזיקה. עכשיו, כמובן, מראש אני כבר מחליש את המוזיקה, כי אני לא רוצה, אני אוריד את זה באיזה 6 dB, כי אני רוצה שהמוזיקה לא תפריע לנו גם לשמוע את כל האפקטים ואת כל הקריינות וכל מה שאני עושה. אז פה זה נמצא כבר פה, אם אני אעשה פליי, תסתכלו כאן על התמונה מצד שמאל, תקשיבו למוזיקה, ותראו שבסך הכל המוזיקה עדינה, היא לא מפריעה לשמוע את הקולות ואת כל האפקטים שאני אשים. יפה, עכשיו בוא נשים צעדים, כי אני רואה שאנחנו רואים בן אדם הולך, גם היא הולכת וגם הבחור הולך, צריכים לשמוע צעדים. עכשיו צעדים, אני כבר יכול להגיד לכם שמצאתי, זה לקח לי הרבה זמן לחפש, אבל זה נמצא בתיקייה שנקראת אנשים 3. אז בוא נלך כך, הנה אנשים 3, כן? ויש כאן, יש כאן צעדים של אנשים walking. אתם רואים walking? בוא נשמע את זה. בוא נשמע את ה-walking הזה. פה יש עוד walking אחד. לא, זה running. טוב, בוא ניקח את ה-walking הזה ונכניס אותו לפס עריכה בערוץ 2. אוקיי. עכשיו בוא נראה איפה הוא מתחיל ללכת, הבחור הזה. ממש מההתחלה. אוקיי, בוא נשים את ה-walking הזה. עכשיו גם את ה-walking הזה, אם אני רוצה את הצעדים האלה, אני גם רוצה למשוך אותם יותר זמן. אני שם אותם כבר בלופ, ונראה איפה מסתיימים הצעדים האלה. פה עדיין יש הליכה. עדיין אני יכול להשמיע הליכה גם פה, רואים את הבן אדם הולך, עד שהוא הגיע לטירה. זאת אומרת, עד למרקר הראשון יש צעדים. בוא נמשוך את זה עד המרקר הראשון, אוקיי? שימו לב איך זה משתלב. דרך אגב, אם תקשיבו טוב לצעדים האלה של ההליכה, יש גם סאונד של אמביאנס מאחורי ההליכה הזאת, ששומעים גם קצת ציפורים וטבע. אוקיי, אז זה דבר אחד שהכנסתי. עכשיו, דבר שני, אני אכניס קצת ציפורים. אנחנו בכל אופן ביער. קולות של ציפורים זה אפקטים שחייבים להיות פה. אז בוא נלך, נצא רגע מהאנשים האלה, ונלך לתיקיית ציפורים. יש פה גם טבע, יש כל מיני חרקים. בואו נכניס ציפורים. יופי, ציפור אחת. נשים אותה פה. נחפש את איזה אמביאנס של ציפורים. גם זה ציפור נחמודה. אפשר להכניס אותה לעוד ערוץ. ובוא נשמע עוד אחת. פה, זה ממש אמביאנס של יער. שימו לב. הרעש הזה, הסאונד הזה, הוא אמביאנס של יער עם הרבה ציפורים. אז גם אותו אני יכול להכניס. דרך אגב, אני יכול למשוך אותו, לעשות אותו בלופ.
בוא נהפוך אותו ללופ ונשים אותו לאורך, שוב פעם, אני לא אעשה היום את כל התרגיל, כי זה ייקח הרבה זמן וזה חבל על הזמן שלכם, נעשה אותו נגיד עד ל... זהו. עכשיו נוריד כמובן ווליומים, כי אנחנו רוצים להיות עם הרבה סאונדים, שזה לא יתנגש ולא יעבור אחד על השני. קופי, בוא נכפיל קצת את הציפורים השונות. אוקיי, בוא ניקח את הציפור הזאת, גם נכפיל אותה. אתם כבר יודעים לעשות את זה, כבר עשיתם את האמביאנס של יער, זה לא משהו חדש בשבילכם. שוב פעם, להוריד קצת ווליום. עכשיו, את הצעדים אני רוצה לשמוע באמצע, מבחינת סטריאו, כן? גם פה אני אפשר להוריד. אבל מבחינת ציפורים, הציפור אחת תהיה בצד ימין, הציפור הזאת תהיה בצד שמאל, כן? והאמביאנס הזה שכללי של כל הציפורים, הוא יהיה במרכז, אבל נוריד ווליומים. בואו נשמע רגע מה שעשיתי עד עכשיו, אני מקווה שתשמעו אותו למרות שאתם בערוץ אחד. כן, את הצעדים של הבחור שהוא הולך, אני יכול להגביר קצת, כי קצת הם חלשים, ואני צריך לשמוע אותו קצת יותר חזק. אני מקווה שמעתם את כל המקום הזה, את כל הסאונדים של הסביבה ושל הבחור. כמובן שהקריינות שלי צריכה פה להיכנס. עכשיו אני אעשה רק כדי שיהיה לכם גם קצת את האווירה של מה שאני רוצה להגיד, אז אני אכניס גם קצת את ההסבר שלי. הנה, מפה נגיד שהבחורה מסבירה, מפה. אני אקליט כאן את ההסבר שלי, אז אני לוחץ על הרקורדינג, על ה-R, ו... אני אגיד כמה מילים. שלום, אנחנו נמצאים בטיול בארץ גרמניה, בחבל בווריה. העשיר במים ובצמחים, יערות וטירות עתיקות. אוקיי, אמרתי כמה מילים. אפשר דרך אגב לראות באינטרנט המון המון דברים שקשורים במקומות האלה, יש המון מידע. אחרי שהקלטתי אני עושה דאבל קליק, לא לשכוח לעשות, קודם כל לעשות נורמלייז מינוס 3 dB, לא חזק, שלא יהיה יותר מדי חזק. אני אלך גם קצת לחדד את הסאונד שלי באפקטים, פילטר EQ 10 ערוצים, גרפיק איקוולייזר 10 בנדס. פה יש לי כאן את ה... סגרתי את 2 ערוצים האלה, זה כבר מוכן לי מראש. 250 קילו, הרץ אני מגביר, 2 קילו ו-4 קילו אני מגביר. עכשיו, אני קצת הוריד את ה... לא, כן, כדאי להוריד קצת את הווליום, בכל אופן, כי עכשיו הגברתי קצת סאונדים. בוא נעשה רגע פליי, שנשמע ש... בטיול בארץ גרמניה. אני רואה שמבחינת ווליום אני בסדר. אולי קצת אפשר אפילו להגביר. צמחים, יערות וטירות. זה חזק מדי. אוקיי, אני מינוס 3 dB, משהו כזה, בסדר. ואני אומר לו apply. ברגע שאני אומר לו apply, זה נכנס לקובץ. עכשיו, ברגע שאני חוזר למולטי-טרק, אני רואה שזה השפיע, אבל אני לא חייב, אני מוציא את זה מרקורד. עכשיו, אני לא חייב לשמור את הווליום הזה. אני רוצה חזק, אז בסדר, אבל אני יכול פה עכשיו לשלוט על הווליום בערוץ 6, איפה שאני מוקלט. בוא נשמע רגע. שלום, אנחנו נמצאים בטיול בארץ גרמניה, בחבל. עכשיו, זה חלש מאוד. אני שומע את עצמי מאוד מאוד חלש. לכן, מה שאני אעשה, אני אוריד קצת ווליום בכל הערוצים, אני אוריד קצת מוזיקה, אני אוריד קצת סאונדים, ואני אגביר קצת את הסאונד שלי, כדי שישמעו אותי יותר ברור. אוקיי? בואו נראה איך זה נשמע עכשיו. שלום, אנחנו נמצאים בטיול בארץ גרמניה, בחבל בווריה.
עשיר במים ובצמחים, יערות וטירות עתיקות. אוקיי, אני לא יודע אם אתם שומעים, אבל אני שומע את עצמי. כמובן הייתי עושה פה עוד בלנס קצת, הייתי עורך את זה קצת יותר טוב. אפשר לעשות פה עוד הרבה דברים, אבל אני לא רוצה עכשיו להכביר בעבודות, כי חבל הזמן שלנו, כבר עברנו שעה. Yeah. עבודה, אז כל עבודה שאני נותן, לפחות שבוע. אז יש לכם שבוע ימים להכין את העבודה הזאת, כל אחד יכין את הדברים שהוא רוצה, דקה אחת מוזיקה, תלכו לפי התסריט שאני הכנתי, כבר הכנסתי את התסריט, את הדף התסריט עם ההסבר מה לעשות, הכנסתי את זה ב-FTP, לתיקייה של וידאו קליפ, תסתכלו, תראו מה אתם צריכים לעשות ותתחילו לעבוד. אני חושב שזה ברור, מה שאני רוצה להגיד עכשיו, אחרי שסיימתי את כל העבודה, כמובן אני מקליט את השם שלי בסוף, כן? מגיש אמילוז וכן הלאה, ולאחר מכן אנחנו עושים שמירה. איך עושים שמירה? טוב, זה אתם מכירים. תראו, יש פה כל מיני אפשרויות נוספות, אבל לא ניכנס להם. פשוט תכינו את פסקול מההתחלה, כאשר תקבלו חלק ממנו בשקט, לגמרי מופתי, כי אין בהתחלה שום דבר, יהיה לכם פס שקט, אבל כמו שהוא, תעביר אותו לתמונה, לתמונות, ולפס וידאו באודיש, באדובי פרמייר, ואז תוכלו להתאים, אחד יתאים בדיוק מתחת לשני, ובאדובי פרמייר תחתכו את התמונה בדיוק לפס, פס קול של הדקה שאתם צריכים, ואותה תעשו רנדר בסוף כדי לשמור. כן, כמובן אנחנו, אתם יכולים לייצא את זה כ-MP3, אתם יכולים לייצא את זה בתור וייב גם, אם אתם רוצים איכות יותר גבוהה, אם אתם יכולים לייצא את הפס סאונד כרגע, ווינדו מידיה אודיו, אתם יכולים להשתמש, או בפורמט MP3, זה בסדר גם. בסדר, איך שתחליטו. כן? כרגע זה MP3. 44.1, 192 קילובייט פר סקנד. אתם יכולים לשמור את זה בפורמט הזה ולהעביר. יש שאלות עד להנה? מישהו רוצה לשאול שאלה לגבי ההכנה של ה... קטעי מוזיקה נמצאים בתוך האפקטים, בתוך התיקייה של האפקטים. הנה, כתוב קטעי מוזיקה, אחרי שיש פה שונות, קליקים, קלאסי, קריאות של אנשים, יש קטעי מוזיקה, ומפה אפשר למצוא גם קטעים של מוזיקה שהיא מתאימה לכם. אני חושב, אני אבדוק אם זה ישנו בתיקייה שלכם ב-FTP, אם לא, אני אקח את התיקייה שלי עם כל מה שיש בה, ואני אעביר לכם את זה עוד פעם, כי יכול להיות שחלק מהדברים ב-FTP, נמחקו או קרה להם איזשהו השתבשו, משהו השתבש שם, יש לי הרגשה כזאת, אז אני אבדוק את זה בכל מקרה, ואם זה לא מכיל את כל מה שמכילה התיקייה שלי, התיקייה שלי פשוט עברתי אליה, היא בסדר, אז אני אעביר לכם עוד פעם את הסאונדים האלה. אוקיי, תודה. בסדר? כן, תודה. יש פה המון המון סאונדים, באמת, בכל נושא אתם יכולים למצוא, מי שרוצה לעשות על חיות, ומי שרוצה לעשות סיפור על כלבים, ומי שרוצה לעשות על אנשים, ועל אוכל, ועל כל נושא כמעט, יש פה סאונדים שאתם יכולים להשתמש. אפילו חייזרים, כן? אפילו עם קולות של חייזרים, מי שרוצה לעשות סיפור על החלל, איזה קליפ על החלל, גם יש פה חייזרים, יש פה ספורט, צלצולים, פעמונים, הכל, יש פה קולות של אנשים בכל מיני צורות, אוקיי? אז כל אחד יבחר איזשהו נושא שהוא אוהב, איזשהו הובי, אם יש למישהו הובי של כלבים, יכול לעשות קליפ על כלבים, למצוא איזה סיפור, איזה כתבה על כלבים ולעשות כתבה על כלבים. מי שאוהב, לא יודע, סמלות, לא יודע מה, ריקודים, יכול לעשות כתבה על, ריקוד, על איזה ריקוד, ריקודים. זה מאוד עשיר פה באפשרויות. שאלות עד הנה? טוב, אני לוקח את זה כמובן, ואנחנו ניפגש שבוע הבא, נא להכין את העבודה ולבוא מוכנים לשיעור האחרון, שתהיו מוכנים ל...
למבחן הסיום, שהוא כמובן, כמו שאמרתי, עבודת מולטימדיה עם אודישן. תודה. בבקשה. ביי ביי, להתראות לכולם. ביי, תודה. ביי, תודה. ביי, יום טוב.